מה זה סוד של המאה? התערבות. באותו הרגע שאת מפסיקה להיות מעורבת, כלום. מזל טוב לכם, תהיו לכם חיים מאושרים. וואי. אני אביב קלר, יליד המושבה ראש פינה. נולדתי בחבדלת בטבת התרעת, והיום אני בן מאה, ברוך השם, מחכה למאה השנייה. אני רחל מס, הייתי בת מאה לפני 14 יום. נולדתי בגרמניה, ברלין, לפני 100 שנה. אז שמי דורה אבן, אני בת 105, בשביעי באוקטובר אני אהיה בת 101, גיל מכובד. תראי, האמת היא שאני לא מרגיש שום הבדל בין להיות בן 100 ובין להיות בן 99 או 90. אם אתה שומר על סדר יום מסוים, אם אתה פעיל, אם אתה עושה עניינים, אין לך מה לדאוג, אתה יכול לחיות עד 200. אני קמה בשבע, מצחצחת שיניים. מתרחץ, מצחצח את השיניים, לפעמים הם נופלים לי מהיד, וקרה שהם גם נשברו, והלכתי למעבדה, תקנו לי אותם. הולכת לכל ארוחת בוקר, טוסט עם אבוקדו וביצה קלה וכוס קפה. אני פורס את העגבניות, את המלפפון, את הצנונית. לפעמים אני מורח לי פרוסת לחם, שמה לי הגבינה, ושלום על ישראל. ואם אני זוכר, אז אני לוקח גם את הכדורים שאני לוקח. אחרי ארוחת בוקר, משחקים במחשב. עם מוזיקה מהתחנות רדיו של הטלוויזיה, מוזיקה שקטה. בעשר יש קפה. אחר כך אני הולכת לקרוא עיתון. איך אפשר לקרוא בלי להתרגז? אי אפשר. אז אני קוראת ומתרגזת וקוראת ומתרגזת. ואחר כך אני הולכת לשעה בחזרה למיטה. הולכת ושוכבת ומתרגזת. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש. שבע. אני צועד בחצר הגדולה הזו, אני מדדתי לפי הפציעות שלי, הלוך ושוב זה 90 פציעות. אז אני אוהב להשתעשע עם עצמי. אני לוקח את המקל שאני הולך בו, עושה הכתף צ'ק, שמאל ימין, שמאל ימין, צועד הלוך ושוב פעמיים שלוש, אם מישהו יראה אותי יחשוב שאני מטורלל. About, turn, one, two, three, four, left, left. איך לערבב קודם? זה כל החפיסה? את יודעת לערבב? אני יודעת לערבב. קצת לערבב אותם. אנחנו נשחק יניב, ואני התחלתי ללמוד את זה לפני שנה בערך. אחרי הצהריים יש פה שלוש פעמים בשביל בינגו, שאני משתתפת, כי זה עוד, עוברת עוד שעה של היום. אם אני עושה יניב, ולך יש פחות מנקודות שלי, את אומרת אסף, ואת נצח. אבל אם יש לי אותו דבר, אני נצחתי. אם אני משעמם לי לגמרי, אז אני יושב בשער. נני נני ננה, נני ננה, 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 ננה. הספרים שאני קוראת הם רוב רובם באנגלית, או רומנים. לא יהי, לא יהי, אנא לא יהי. אני שומעת את הרקוויאם של מוצרט. מספיק? הכי אוהבת את זה עם קלאודיו אבאדו. מתעסקת או בסריגה או בציור, מחפשת עיסוקים. אם לפעמים גם השירה לא עוזרת לי, אז אני לוקח את המפוחית ומנגן לי כמה שירים. נרגע וזהו. אני
אני עליתי ארצה ב-1936, וחשבתו, הנה אני באתי לחופשה. טעיתי, חום אימים, חול בלי סוף, חול, חול, חול. שירותים רבע שעה, לא, 20 דקות מהאוהל. זה לא היה בשביל לשבת, זה בשביל למוד. אבל ביום השני או שלישי אני ראיתי בחור אחד על כסוס לבן לעבור על החצר. ואני שאלתי, מי זה? זה חתיך. אז אמרו לי, זה הגנרל שלנו. נו, אז אני כבר נשארתי. הייתי לגמרי שיקורה רק לביט עליו, רק לחשוב עליו, שיקורה. ואהבתי את דן כל כך, עד שהוא סגר את העיניים. כשבעלי נפטר, בדקתי את הדברים שלו, ובארנק שלו מצאתי את הפתק שנתתי לו שרק הכרתי אותו. זאת אומרת, הוא אהב אותי כל הזמן, והוא הרגיש שאני לא, כבר לא אוהבת אותו כל כך. אבל היינו בחוץ לארץ, בילינו יפה, אבל זה כבר לא היה זה. היא חסרה לי. היא חסרה לי באופן פטלי. אני תמיד, כשאני עושה משהו, אני אומר, דבורה לא הייתה עושה ככה, דבורה הייתה עושה לגמרי אחרת. היא לא הייתה משתמשת בסכין הזה, היא לא הייתה משתמשת עם המזלג הזה. אני הקשרתי אליה באיזה... קשה לי להסביר את זה איך משהו מדהים. אני רוצה עוד לכבוד שאני אוכל ללכת ברחוב, לעבור ליד חלונות, לראות משהו שאני מאוד רוצה, ואני אוכל להרשות לי להיכנס לחנות, לקנות את זה, בלי מצפון. אוקיי, מה יש לכם בשבילי? זה את לא ראית. זה גודל שלי? אוקיי, ומה זה? זה יש לך כזה בקולצה. זה קנית, זה קולצה כזאת, זה שמלה. זה יפה, לא? זה יפה. שמעתי שיש בדרך. אכן, אז אני אחכה. סבא, את הרסת מישהו שהיית קטן? אתה אהבת להקה או משהו, אז אמר? את פריד אל אטרש, שמעתם עליו? הם שרו שירים נפלאים, בערבית אמנם, אבל הלחן והמנגינה והכל היו נחמדים מאוד, אנחנו אהבנו את השירים שלהם. טוב, היום החבר'ה אוהבים שירים אחרים לגמרי, לא מה שאנחנו אהבנו פעם. עם משהו קטן, יש כזה קטן, אלבוי כזה. רחמניות, או מאפה. מאפה קטן. מאפה קינמון? קינמון. שוקולד, שקדים. כל עוד שזה קטן. בסדר. נעזוב את הפוליטיקאים בצד, אני לא מכבד אף אחד מהם, לא מסמפת אף אחד מהם. למה? הם כולם שקרנים. המחשבה על הממשלה שלי היום גורמת לי ל... כאבי לב, והיות שהייתה לי התקפת לב קשה והייתי באיכלוף 6 ימים, אז אני לא רוצה עוד הפעם לקבל התקף לב. לא שאני התלהבתי מבגין, אבל היה לו כוח להשפיע. לבן גוריון היה כוח להשפיע, ואין לנו, ואני לא רואה שאף אחד שיושב בממשלה בקבינט שיש לו איזשהו מקום. ממה אני מפחדת? ממוות. אני מפחדת מהחור השחור. ואני מפחדת מלהיות שם למטה באדמה. ההלכה הזאת ואי אפשר לנשום.
אני ראיתי את הלוויה שלי וראיתי המוני חבדניקים סביב סביב, ואני חולם איך שפתאום, איך שסגרו את הקבר, פתאום היה ברק נוראי ורעם, מחליש אוזניים, ויצאה בת קול ואמרה, החסיד אביו בן יוסף לאה נדרש לישיבה של מעלה. תראה, זה פנטזיות כאלה. כך אני חושב, כך אני רואה את הסוף. אני רוצה לשבת בקורסה הזאת, בפינה שלי, לרדם ולא להתעורר, ולא אכפת לי. אני ביקשתי מלעדים שיבטיחו לי לא להביא אותי לבית חולים, שהרופאים יכולים לחבר אותי לכל מיני צינורות. אני אגיד לילדים לא לפקוד, אלא צריכים לשבת, לעשות ארוחה טובה, ולהגיד איזה בן אדם נחמד אני הייתי. כל אחד ביומו, מה עשה להמי? כשבת מאה, נעשים מאוד מאוד חכמים. זה לא החוכמה שאלוהים נתן לי, אלא זה חוכמה שמקבלים מהחיים. בשביל להגיע לגיל מאה, צריך להיות קודם כל טוב לב, לא להיות רע ומנעץ כל הזמן עם אנשים ורב עם כל אחד. בן אדם צריך לדעת לצחוק הרבה, למצוא את הדבר המצחיק בדבר, לא את הטרגי, לא את האוי אוי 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 כל דבר. תחיה בשקט, תחיה בשלווה, תשיר ותצחק.